אוקיי? זה צורה אחת, אני מראה לכם שוב, אני טובל את הידיים לאט לאט, אני מרים אותם, עם הידיים או החברות? בואו נראה לכם עוד דברים, עם הידיים. אני אעשה גם כך, אני מראה לכם כל מיני שיטות. בואו נשב, אחר כך כולם יעשו, אם כולם ישבו ויהיו בשקט, נוכל לסיים את ההסבר ולעשות בכיף מלא בועות סבון וללמוד בעצמנו איך עושים. כי גם אני, איך אני יודע לעשות, אני שיחקתי עם הבועות ולפעמים הצלחתי, לפעמים לא. אז הכי כיף להתנסות ולשחק. אז הנה עוד דרך, אני טובל את הידיים עד הסוף, אני טובל את הידיים לא מערבב, אני מרים את הידיים, כולם לעשות ככה, אחר כך כולם לעשות כמו ציפור, ואז לפתוח. אתם רואים? זה מה שקורה בסוף, יש לי יהלום כזה. ואז יש לי בועה בפנים ואני יכול לנשוף. אוקיי? עכשיו כולם יודעים לעשות ככה? אוקיי, תראו לי, אוקיי. שימו לב, אני טובל את הידיים עוד פעם, אני מרים, אני עושה אוקיי, ואני מסתכל לפה. ואז אתה מותח את הידיים. ואז אני סוגר ואני יכול לשחק עם הבועה. אני יכול לקחת את הבועה ולהפליד אותה. אלה פורסות עליה כבר. וואי, ראית? ידיים רטובות, אפשר גם לתפוס בועות.